שר האוצר ושר הבריאות הציגו הערב את תוכנית הסיעוד הלאומית החדשה. היא אמורה לפתור את בעיית הביטוח הסיעודי שהתבטל או צפוי להתבטל מהחודש הבא. דנה ירקצי, כתבת רווחה, וואלה ניוז, דנה שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. אז בוא נתחיל מהשורה התחתונה. קודם כל, יש בתוכנית הזו באמת לתת פתרון לכמעט מיליון ישראלים, נכון? שנמצאים באותם בתיחום קבוצתיים? מדובר בתוכנית שהיא מאוד טובה לקשישים שהם במצב קשה ובמצב סוציו-אקונומי קשה, אך היא עדיין לא פותרת את הבעיות הסיעודיות של כל אזרחי מדינת ישראל, ובכלל אותו מיליון אנשים שחלקם יצטרכו לעשות ביטוח סיעודי פרטי חדש, אותו ביטוח סיעודי שרשות שוק ההון, דורית סלינג, הממונה על רשות שוק ההון, כן. היא רוצה לעשות ביטוח סיעודי לטווח ארוך ולא ביטוח סיעודי קולקטיבי כמו שהיה עד עכשיו, והמשבר הזה בין משרד האוצר להסתדרות שהגיע לסף רתיחה, היום מגיע לסופו, והם מציעים את התוכנית הזאת, תוכנית סיעודית ממלכתית, שנעמדת בסך של מיליארד שקלים, והיא תצא לפועל החל מינואר הקרוב. היא תוקצבת בתקציב של שנת 2019, ועיקריה הם בעצם מתן של טיפולי שיניים לקשישים מעל גיל 75, העלאת גמלת הסיעוד ב-40%, זאת אומרת יותר שעות סיעוד לקשישים שנמצאים בבתים, ביקורי רופאים ואחיות בבתים לקשישים. בכלל, הרבה יותר מעורבות של קופות החולים בטיפול הביתי, מה שנקרא, נכון. בקשישים, שזו נקודה נכון. שהיא מאוד, מאוד חשובה. הם גם אומרים שמי שנזרק מהביטוח הסיעודי מעל גיל 60, יוכל להצטרף לביטוח הסיעודי בקופות החולים, אבל זה לא קשור לתוכנית, זה גם החלטה של הממונה על רשות שוק ההון, עוד מלפני התוכנית הזאת. אז אלו הם העיקרים של דנה, אבל זה אותו ביטוח סיעודי ממלכתי שהבטיח ליצמן לכולם, גם בלי שום קשר למשבר הזה? לא, זה לא זה, זה לא, עדיין לא זה. כי בעיקר הסעיפים האלה נוגעים לאותם קשישים שהם בדרגה קשה, שיש להם מצב סוציו-אקונומי קשה, והיא לא נוגעת לכולם, כך שניסן קורן היה חייב לרדת מהעץ שהוא טיפס עליו, הרי הוא הכריז על סכסוך עבודה כללי במשק, ותוך 14 ימים הוא היה צריך להגיע לאיזושהי תוצאה, הרי אתם יכלתם לראות את הקמפיין המסיב. שיש עדיין ברחובות. חוצות, אל תשליחני לעת זקנה, הוא היה חייב להגיע עם תוצאה. שר האוצר לא היה רוצה להעלות מיסים, את מס הבריאות, כי הוא אמר שהוא הולך להוריד את המיסים בגלל עודף תקציב. אבל עדיין, דנה, אנחנו מדברים על שני מהלכים דרמטיים, גם סוגיית משבר האנכים, גם שהעניין הזה עדיין נכון, לא נפטר ולא הגיע לכדי חקיקה, אבל המהלך הנוסף הזה כאן, שתי אוכלוסיות, ההסתדרות בחזית, ניסן קור מצליח לספק את הסחורה מבחינת. הוא מספק את הסחורה, אבל עדיין יש עוד הרבה מה לשפר, כי יהיו עוד הרבה קשישים, ויש עוד הרבה קשישים שהם סיעודיים, אבל הם לאו דווקא בדרגה הכי גבוהה שמגיע לה את כל הפרמטרים טוב, האלו. טוב, בואי נעביר אותך עכשיו לכובע אחר שלך, כובע איך ככתבת חינוך, ונדבר על השביתה שמחר בבתי הספר נכון, התיכוניים. שוב שביתה. נכון, אז אחרי שהמסע ומתן היום בצהריים בין האוצר, משרד החינוך וארגון המורים, הודיע שוב רן ארז, יור הארגון, שהוא משבית מחר את הלימודים בבתי הספר העל יסודיים, זאת אומרת, מכיתה י' ועד כיתה י' ד' לא יתקיימו מחר לימודים. טיולים, יש כאלה שלומדים. כן, יש כאלה שעדיין לומדים. כן. טיולים שנתיים יתקיימו כסדרן. לימודים בבתי הספר לתלמידים מיוחדים כן יתקיימו לימודים, אבל עדיין גם אחר שביתה וסלע המחלוקת בפיצוץ של מסע ומתן הוא על העלאת השכר למורים הוותיקים. על זה רן ארז לא מוכן להתפשר. זאת אומרת, משרד האוצר הגיע להסכמה שהוא יעלה את השכר למורים המתחילים עד ל-8,000 שקלים, אבל סלע המחלוקת היא במורים הוותיקים. במשרד האוצר אומרים שרן ארז מתעקש, כי עוד מעט יש בחירות, ומי שהולך להצביע לו אלו המורים הוותיקים. מנגד, רן ארז אומר שלא, אם כבר להעלות את השכר בפעם אחת, לא okay. ניתן לצעירים לעשות את זה על גבי הוותיקים, וזה מה שמותיר את תלמידי ישראל מחר בבית. טוב, מה שבטוח שעד חודש מרץ זה מועד הבחירות שם בארגון המורים, בטח הכל ייפטר. או שלא. או שלא. דנה, תודה רבה, לילה טוב. תודה רבה גם לך.